לפעמים אני לא מבין, שחר מופיע אחרי, לא יודע, אשקלון 1,000 איש, מסיים, מגיע הביתה, עולה לאופניים, נוסע למועדון לבדוק בדיחות. לא הבנתי, הופעת עכשיו שעתיים, מה אתה זה? אז הוא אומר, אני חייב כל מה לזכור מאיפה אני, כאילו, אני צריך רגע את הקרקע, אני צריך לראות איפה אני עומד. טוב, הוא באמת אחד... לא, הוא מפלצת 1 למיליון, אבל גם כשהוא מגיע למועדון, וזה 150 אישו, הוא מקבל אהבה מטורפת לא, אבל בודק, אחי, מתמודד עם ארסים עכשיו, כאילו, דורך להם על הראש, אני לא צוחק, כאילו, דברים שהם, אתה יודע, עולה פתאום, אחי, לא צוחקים עכשיו, הוא ממשיך עכשיו 50 דקות, זה כאילו, זה לא כאילו עכשיו, וואלה. שחר זה לא דוגמה פה. מה גלם בכלל? שחר הוא לא דוגמה. שחר לא דוגמה פה באף בז'אנר של הסטנדאפ, הוא לא קשור לז'אנר של הסטנדאפ. אנחנו היינו מופיעים זה לא קשור לז'אנר של סטנדאפ, הוא לא סטנדאפיסט. זה משהו, זה חללי, זה חללי. כן, אנחנו סטנדאפיסטים, והוא במקום אחר, אחי, זה לא קשור. היינו הולכים לסבליים לבדוק חומרים, או סתם להופיע. אחי, זו הייתה תקופה ששחר היה בצחוק מהעבודה, הוא היה מגיע, עולה לבמה, ונגיד הוא מתכונן לתוכנית שמדברים על בית ספר, הוא עולה עם 50 דקות חדשות על בית ספר, מתוכם 20 דקות לא טובות, עוד 20 דקות סבבה, ו10 דקות שיוצא מטורף. אתה אומר, הבן אדם כאילו יצא עם 10 דקות חדשות מדהימות על... לא, הוא מפלצת, הוא מפלצת. תשמע, אני זוכר את זה. מה זה הדבר הזה? אני זוכר עוד שהייתי בקאמל עוד בזה, אחי, הוא היה לוקח את המפתחות, הוא היה עושה חזרות, אחי, לבד, 12 בלילה, כולם הולכים וזה, הוא עושה את הקטעים על הבמה. הוא היה פשוט... די, נו, כן. וואו. אחי, בהתחלה עוד, אחי, עוד במכינה אצל יורם, אחי, עוד שהוא היה אצל יורם לוינשטיין, הוא למד משחק, הוא עשה שנה מפלה, גם במכינה. גם היום באנגלית שנגמר הכל וזה, כולם הולכים, אני רואה אותו נשאר, גלגל את הכבל, לוקח מגבון, מלקה את הזה, מסדר אותו, מכין אותו. עד היום. בחיי. אבל תשמע, אני חושב שהוא גם, אנחנו כאילו עכשיו נהיינו פרשנים באולפן, תבלת סטנדאפ, אנחנו בערוץ תבלת סטנדאפ, מפרשנים את שחר חסון, אבל אני חושב שהוא צריך את זה לעצמו כדי לשמור על השפיות באמת, כי הוא באמת עשה הכל, אחי, הוא גם סדרה, גם קולנוע, גם מנחה שעשועון, וגם זה, הוא בטופ כבר, תשמע, הוא 30 שנה עובד כמו מטורף, והוא בטופ, אחי, אין קומיקאים כאלה. אין, מי שלא תצביע, אחי, כי יש כאלה וזה וזה, הוא, אחי, הוא טופ, כבר 100 שנה, אחי, זה מטורף, הבן אדם בטח בן 50, אחי, והוא חייב לשמור על הוא חייב, שזהו לקטע הזה, ועם כל הכבוד לרכב יוקרתי וזה, אחר כך לנסוע על אופניים, בלי לא חשמליים גם, הוא מפדל על האופניים, זה אופניים רגילות.